אני לא רוצה שהילדים שלי יהיו חלק מהשיקום. אני משקמת אותם עכשיו, מחוץ לעוטף. אני לא אחזיר אותם אחורה. שני מפרי גן לקחה את המשפחה לראש העין. רונית עברה ממפלסים להרצליה, ליאת משדרות לנתניה, והגר פיצלה את המשפחה וגרה עם בתה ברחובות, כדי שלא תלמד בתיכון הצמוד לגדר. קרוב לשנה הטבח ומשפחות רבות מהעוטף מסרבות לנרמל את החיים תחת אש. המדינה מצידה משתמשת בשוט הכלכלי בשביל לאלץ אותן לחזור. מאט שוק ייסדה. קוראת, אביב הגר. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים. עריכה טכנית, ניר סייג. כשרונית מידן, תושבת קיבוץ מפלסים, יצאה מביתה יום אחרי השבת השחורה, שבה שהתה שעות ארוכות בממ"ד, היא ראתה לנגד עיני מראות שהיא לא תשכח. בצומת החץ השחור שבכניסה לקיבוץ, המוכרת גם כסיבוב מפלסים, נרצחו ב-7 באוקטובר 52 איש. רובם צעירות וצעירים שניסו להימלט מן הטבח בנובה ונקלעו למערב רצחני של מחבלי חמאס. מאז, מידן לא שבה להתגורר בקיבוץ, גם לא אחרי ה-15 באוגוסט החולף, המועד בו המדינה הפסיקה לממן שהות של רוב תושבי עוטף עזה מחוץ לביתם. היא שכרה דירה בהרצליה, ולפחות בשנה הקרובה תשהה שם עם משפחתה. כן נחזור, לא נחזור, כרגע אין לנו מושג. יש לזה מחיר. אבל אין ברירה, מספרת מידן בשיחה עם שומרים. את המדינה זה לא מעניין. אומרים לך, הבית לא נפגע, תחזרי. שוכחים שהיינו יום וחצי בממ"ד, ויצאנו למראות של זוועה. ראינו מכוניות מנוקבות בחדורים וגופות פזורות בכל עבר. גם כיום, כל רעש קטן מקפיץ אותנו. החלטנו להישאר בהרצליה לפחות לשנה הקרובה ולראות מה יהיה הלאה. אנחנו משלמים 12,000 שקלים בחודש שכירות, ועוד משכנתה על הבית במפלסים של כמה אלפי שקלים. יש ארנונה כפולה, מיסי קהילה במפלסים, וגם ועד בית כאן, בהרצליה. תושבת אחרת במפלסים שמחפשת בימים אלו בית מחוץ לקיבוץ, מוסיפה. אנחנו נקבל עזרה מהמשפחה וממקום העבודה, אחרת לא היינו יכולים לעמוד בזה. יש לנו משכנתה של 6,000 שקל כל חודש, וכנראה שנשכור עוד בית ב-8,000 שקלים. יש גם ארנונה, מים, חשמל, מיסים. המדינה בעצם דוחפת את מי שאין לו על מי להישען לחזור לגור לעוטף, גם אם הוא מאוד מפחד. מנרמלים את המצב של חיים באזור מלחמה כמצב של קבע. כמו משפחתה של מידן ושל חברתה לקיבוץ, יש משפחות רבות מיישובי הנגב המערבי שהחליטו שלפחות את השנה הקרובה הן עושות הרחק משטחי האש. לפי הערכות ביישובים, כ-15% מתושבי העוטף כבר קיבלו החלטה כזו, כאשר ביישובים מסוימים העזיבה מורגשת היטב. במפלסים, למשל, רואים הרבה פחות הורים מטיילים עם ממגלות בשבילי הקיבוץ, פועל יוצא של כך ש-50% ממשפחות הגיל הרך לא חזרו. במפלסים התגוררו ערב ה-7 באוקטובר למעלה מ-1,000 איש. 30% מהם לא שבו לקיבוץ. בקיבוץ נירעם התגוררו למעלה מ-700 תושבים. 35 משפחות לא חזרו, וכך גם בקיבוץ ארז, שם כ-130 איש, כ-30 משפחות, לא חזרו מתוך למעלה מ-600 תושבים. הסיבה שאנחנו מציינים את הקיבוצים הללו היא שמדובר בשלושת הקיבוצים הקרובים ביותר לגדר, שלא נחדרו פיזית ולא בוצע בהם טבח. לכן לכאורה אין צורך בשיקום פיזית על מנת לחזור להתגורר בהם. אולם כעת מצב החזרה אל השלושה עשוי להיות נייר לקמוס לחזרתם או אי-חזרתם של יישובים נוספים מתוך 24 יישובים המוגדרים צמודי גדר, מרחק של עד 4 קילומטר ממנה, נושא אותו סקר שומרים בהרחבה גם ביוני האחרון. בקרוב מאוד, למשל, תושבים של שלושה יישובים צמודי גדר נוספים, נתיב העשרה, ניר יצחק וסופה, יעמדו בפני דילמת החזרה. לפי החלטת הממשלה, על פי המלצת משרד הביטחון, תושבים אלו מנויים ביטחונית לחזור לבתיהם עד סוף ספטמבר, כאשר מנהלת תקומה מאפשרת להם פתרונות דיור חלופיים עד ה-27 באוקטובר, כלומר עד אחרי החגים. כעת, כפי שנודע לשומרים, נציגי תושבים משלושת היישובים הללו מנהלים משא ומתן עם המדינה כדי להאריך את משך השהות מחוץ ליישובים. אנחנו מקווים שהמדינה תאריך את הזכאות לפינוי, אומרת נעמה בכר מקיבוץ ניר יצחק, שכרגע מתגוררת בקיבוץ משאבי שדה בנגב. במצב של לחימה פעילה, אנחנו לא רוצים לחזור להיות בקיבוץ, ולהיות כמו תושבי הצפון שלא פונו. אנשים פה עדיין בטראומה ממה שקרה, בוודאי במצב שיש אצלנו אלמנות ויתומים. במידה שלא יעריכו את הפינוי, השאלה הכלכלית תעלה. בסך הכל מתוך 24 יישובים צמודי הגדר, 11 מוגדרים יישובים שחזרו, כולל מפלסים, ארז ונירעם. עוד שלושה כאמור יידרשו לשוב בסוף אוקטובר. אחריהם, ארבעה יישובים בסוף דצמבר. כרם שלום, נירים, עין השלושה ורעים. שישה יישובים נוספים מוגדרים בטווח של לפחות שנה-שנתיים, לפני שיידרשו לחזור. בתוך כך נציין כי המדינה מציעה גם את מה שקרוי בפי התושבים מתווה תקומה המאפשר עזרה כספית לא גדולה עם תנאים נלווים למי שמחליטים להישאר מחוץ לעוטף, מהלך שנמתחה עליו ביקורת בקרב לא מעט תושבים. כ-500 משפחות כבר הגישו בקשות למענק, אולם משיחות שערך שומרים, המספר האמיתי של משפחות שאינן שוות ליישובי העוטף גדול יותר, בין אם מדובר במשפחות שלא הגישו בקשות מסיבות שונות, ובכל זאת מעדיפות לגור מחוץ לעוטף בשנה הקרובה, ובין בנסיבות אחרות, דוגמת משפחות שקיבלו החלטה להתפצל או משיקולי תעסוקה. החלטנו להישאר בהרצליה לפחות לשנה הקרובה, ולראות מה יהיה הלאה. אנחנו משלמים 12,000 שקלים בחודש שכירות, ועוד משכנתה על הבית במפלסים של כמה אלפי שקלים. יש ארנונה כפולה, מיסי קהילה במפלסים, וגם ועד בית כאן בהרצליה. שברנו חיסכון של כמה שנים. אחד הקרבות ההירואים ב-7 באוקטובר התרחש במושב פריגן, הנמצא בקו אווירי מול רפיח, מזרחית לכביש 232. לפריגן חדרו קבוצה גדולה של מחבלי חמאס, אך בזכות הרבה מזל וגבורה של לוחמי כיתת הכוננות של היישוב הקהילתי שלומית הסמוך, שארבעה מחבריה נהרגו בקרב, נמנע שם טבח המוני, כמו שקרה בקיבוצים ניר עוז ובארי. מאורעות אותו היום ממשיכים להדהד גם היום אצל תושבי פריגן. אחת מהן היא הגר אמינוף, שעברה החודש עם תחילת שנת הלימודים להתגורר ברחובות עם בתה, תלמידת כיתה י"א. עד אז שהתה המשפחה במלונות באילת, וכעת בחרה להתפצל, כאשר בעלה של אמינוף נותר בביתם בפרי גן. עוד בן משרת בצבא, והבן הבכור, חייל משוחרר. מתגורר אצל קרובי משפחה ברחובות, העיר שבו גדלה אמינוף. בשיחה עם שומרים, מסבירה אמינוף כי הסיבה המרכזית לאי חזרתן שלה ושל בתה לביתן בעוטף, היא שהיא אינה מוכנה שהבת תלמד בקריית החינוך מגן, הנמצאת בסמוך לגדר, סוגיה שעוררה מחלוקת בקרב הורים בכלל הנגב המערבי במשך הקיץ, וסוקרה גם היא בהרחבה בשומרים. שברתי חסכונות כדי לממן את הדירה הזו, היא אומרת. זו דירה קטנה בשל אילוצי תקציב. יש סלון קטן עם מטבחון וחדר שינה לי ולילדה ביחד. על זה אני משלמת 4,800 שקל בחודש. יקר במרכז, אבל לא הייתה לי אופציה למשהו אחר. כי מפונה, היא כבר התרגלה להוצאות. במלונות אתה בכל זאת. רוצה לקנות לך עוד דברים לאכול, חוץ מהארוחות של המלון, שמוכתבות לך בשעות מסוימות ועם אוכל מסוים. הנסיעות מאילת למושב בסופי שבוע עלו גם הן הון תועפות. כעת החלטנו שבסופי שבוע ניסע למושב מרחובות, ולפחות שיהיה לנו קידוש כל המשפחה, כששני הילדים הגדולים יגיעו גם. לא פשוט לפצל משפחה. אבל לעומת משפחות עם ילדים קטנים, אצלנו זה קצת יותר קל. אני עדיין מנסה להתרגל ליום-יום. הבת שלי אומרת שאנשים נוסעים פה כמו מטורפים. נקווה לחזור מהר הביתה בביטחון, ולא בתחושת ביטחון. בדומה לאמינוף, גם עין, חברת קיבוץ מצפון העוטף, נאלצה לפצל את משפחתה. היא, בעלה וביתה, שכרו באחד היישובים באזור חוף הכרמל, וביתה ממשיכה שנה שנייה בבית ספר באזור, שבו למדה גם שהיו בסטטוס של מפונים בתשלום על ידי המדינה. בנה, אחרי שירות של מעל חצי שנה במילואים, ביקש להישאר בבית המשפחה בקיבוץ, קרוב לחברים. יכולתי להגיד לבן הגדול, בוא, תצא מהבית. אבל אז הייתי צריכה לקחת שנת חופש מהקיבוץ, אומרת עין. גם לא רציתי לאבד את הטבות המיסוי. אז עכשיו, בכל יום עבודה, אנחנו עושים את הנסיעה ברכבת לדרום. זה המון זמן בדרכים. שעתיים וחצי, שלוש, לכל כיוון. זה מייצר עייפות מטורפת. בגיל חמישים וחמש, כשאנשים מתחילים לחשוב על פנסיה, אני מוצאת את עצמי כמו בת 25, על מזוודות ובית ארעי, ולא חיה בבית שאהבתי וטיפחתי אותו. כדי לזכור את הבית שאנחנו חיים בו, שברנו חיסכון של כמה שנים שהתכוונו לנסוע איתו לנסיעה גדולה לחו"ל. ברור שאני מצטערת על זה שהנסיעה הזו כבר לא תהיה, אבל אני שמחה על הדברים שאנחנו לא חווים. משפחתה של שני יורן מפריגן, במצב קצת שונה מבחינה יומיומית, אולם אי-הוודאות דומה. המשפחה כולה, שני ילדים בגילאי בית ספר ועוד ילדה בגיל גן, עזבה לראש העין כאשר את ביתם בפרי גן הם מזכירים למשפחה אחרת. בשנה החולפת, אחרי שהות של מספר חודשים במלונות, הם התגוררו בבית, בקיבוץ נחשולים, שבמועצה האזורית דרום השרון. פרי גן, זה עדיין הבית, אומרת שני יורן. נולדתי וגדלתי שם, ויש לי משפחה גדולה שם, אבל השנה החלטנו שאנחנו בראש העין. נשאר באותה מערכת חינוך שהיינו בשנה שעברה של המועצה האזורית. הבקרים קצת יותר קשים, היא מספרת, היות שהם נדרשים להסיע את ילדיהם לקיבוץ נחשונים או עינת, כדי שמשם יגיעו בהסעות של המועצה האזורית לבית הספר שנמצא במושב נווה ירק. אבל זה אחד הדברים שלקחנו על עצמנו, כי אני מעדיפה שלילדים יהיה שקט, סביבה מוכרת, רגועה, המשכיות טובה להם, ועדיף שיישארו באותו בית הספר. לדברי יורן, עצם האפשרות של המעבר מתאפשרת בגלל המקצועות שלה ושל בעלה, אופציה שלא קיימת עבור תושבים אחרים בעוטף, שהעבודות שלהם בדרום. בעלי הוא עצמאי, סוכן ביטוח פנסיוני, אז הוא יכול לעבוד בכל מקום, ובינתיים הוא סוחר משרד בראש העין. אני הייתי מנהלת גיל הרך בקיבוץ נחל עוז, קיבוץ שפונה כולו, ועכשיו אני מנהלת הגיל הרך בקיבוץ גבעת ברנר, ליד רחובות. זה מאפשר לנו אוויר לנשימה. למזלנו, הגענו למועצה טובה, חזקה, שעזרה לנו. בינתיים, סגרתי כאן לשנה, ושמרתי לי את האופציות בשני החוזים, כסוחרת וכמזכירה. להמשיך לעוד שנה. מה יהיה בהמשך? אני לא יודעת. במנהלת תקומה יש הבטחות על עתיד פורח לעוטף. אתה מסכים איתי שזה לא ייקח שנה-שנתיים? מראים לנו כל מיני סרטונים והדמיות. 18 תלמידים בכיתה, קניונים חדשים. כולנו שמענו את זה וראינו את זה, אבל זה לא יקרה עכשיו. לוקח זמן לשקם אזור. אני לא רוצה שהילדים שלי יהיו חלק מהשיקום הזה. אני משקמת אותם עכשיו, מחוץ לעוטף. אני לא אחזיר אותם אחורה. פרי גן זה עדיין הבית. נולדתי וגדלתי שם, ויש לי משפחה גדולה שם. אבל השנה החלטנו שאנחנו בראש העין. נשאר באותה מערכת חינוך שהיינו בשנה שעברה של המועצה האזורית. אני מעדיפה שלילדים יהיה שקט וסביבה מוכרת ורגועה. פה בנתניה אין אזעקות, אנשים פשוט חיים. לא רק בקיבוצים ובמושבים צמודי הגדר, יש מי שלא חוזרים. הילה ברוך ליליאן, אם לשניים משדרות ועובדת סוציאלית במקצועה, החליטה יחד עם בעלה שאת השנה הקרובה הם יחיו ברמת גן. במלחמה הם היו מפונים לכפר המכבייה, ובשלב מסוים, החליטו לשכור דירה בעיר. בעלה, רופא בבית החולים ברזילי, ימשיך להיות על הקו לאשקלון, ואילו היא, בשלב זה, לא עובדת. הסיבה העיקרית למעבר היא ההבנה שהגבולות שלנו לא מוגנים היטב. זה לא רק הגבול הדרומי, זה כל הגבולות. אומרת ברוך ליליאן, הפעילה גם בפורום עוטף ישראל. התארגנות של תושבים בנגב המערבי, שנוסדה במטרה להפעיל לחץ להסרת האיום הביטחוני מהאזור. אני לא מצליחה לגור בנוח, במקום שהוא בקרבה כל כך גדולה לאויב שהוא אויב פעיל. חמאס לא פורק. לצה"ל יש דרך ארוכה עד שזה יקרה. אני לא יכולה לחיות בסמוך לרעשי מלחמה כל כך פעילים. זו חוויה רגשית של חוסר ביטחון. לכן כרגע אנחנו נשארים כאן, ברמת גן, בתקווה שהמציאות תשתנה לחלוטין. אבל השינוי צריך להיות שחור ולבן, לא משהו קטן. לגבי ההמשך, אני מאוד מתקשה לייצר כרגע אופק. למזלה של ברוך ליליאן, באותה שבת איומה היא לא הייתה בשדרות. מי שכן הייתה וחוותה את הזוועות מקרוב, היא ליאת עזרן, אם חד לשני ילדים בבית ספר יסודי. מאז הטבח היא התגוררה במלון בנתניה, ולפני פתיחת שנת הלימודים עברה לדירה שכורה בעיר. הילדים ממשיכים באותה מסגרת חינוך. היה לנו טבח מתחת לבית, היא אומרת. אני ראיתי את המחבלים. היה ירי אלינו למרפסת. צלפים של צה"ל היו אצלנו בבית, כדי לאתר חוליה של חמאס. פה, בנתניה, אין אזעקות. אנשים פשוט חיים. באמצע אפריל, כשהיה את האירוע עם האיראנים, וכן שמענו אזעקות, זה גרם לילדה שלי להיות יומיים בממ"ד במלון. אם היינו חוזרים לשדרות, היא לא הייתה יוצאת מהממ"ד. שברתי חסכונות כדי שנוכל לחיות, וגם ויתרתי על מקום עבודה שהיה לי שם כמזכירת הנהלה במפעל. כרגע אני אחפש עבודה אחרי שהילדים יתאקלמו במסגרות. בינתיים כבר יש להם חברים חדשים בעיר. לדברי הזרן, בבניין שהיא גרה בשדרות, כשמונה משפחות עזבו והזכירו לאנשים אחרים, מתוך כשלושים משפחות המתגוררות בבניין. היא עדיין בקשר עם חברות שלה שחזרו לסדרות ושומעת על החיים בעיר דרכן. זה לא קל, היא אומרת. הן מסתלבטות בקבוצה שיש את הסרט "בוקר טוב יטנאם" עם הסצנה של המסוק. אז ככה זה בסדרות כשמסוק מסתובב מעל הראש כשהילדים הולכים לבית הספר. אפשר להתעורר שם באחת וחצי לפנות בוקר מבום מטורף. יש לי חברות שהיו צריכות לחזור, כי יש להן ילדים בני 16-17, והם צריכים לסיים תיכון. כל משפחה והאילוץ שלה. בינתיים עזרן לא יודעת מה יהיה כשתתחיל שנת הלימודים הבאה. שדרות זה מקום שנולדתי בו וגדלתי בו. ההורים שלי היו במעברות שם. אין ספק שאני ארגיש שם יותר בנוח. אבל זה תלוי לאן המדינה הולכת. בגלל שאני לא יכולה להגיד מה יהיה במדינה בעוד שנה, אז אני גם לא יכולה לומר איפה אני אהיה. אני לא יודעת איך להיות אימא בעיר. היישובים צמודי גדר הם אמנם הסוגיה הבוערת ביותר, אבל לא רחוק מהם גם בטווח של בין ל-7 קילומטר מהגדר, משפחות רבות אינן מסוגלות לחזור לשגרה. אחת מהן היא משפחתה של תמר כהן מרדכי, תושבת המושב תקומה, שאת השנה הקרובה תעשה בקריית גת. בתחילת המלחמה, שהתה עם משפחתה בנתניה, בדירה שהעמידה לטובתם נדבנית אנגליה, אולם בעקבות מותו הפתאומי של חמה, עברו לקריית גת. הם מתגוררים שם החל מינואר, ועבור דירת חמישה חדרים משלמים 4,300 שקלים בחודש, מחיר נמוך יותר מאשר ביישובים כמו להבים ועומר שבהם התעניינו. חשבנו שאחרי שיגמרו הקייטנות, נחזור למושב. המחשבה בהישארות כאן הייתה לתת להם כמה שיותר יציבות. אין כאן אזעקות, והחינוך בסך הכל בסדר, היא אומרת. לי במיוחד זה שינוי בהורות שלי, ממשיכה כהן מרדכי. אני לא יודעת איך להיות אימא בעיר. במושב אני שולחת את הילדים החוצה, יש להם תנועת נוער, דברים שהמועצה מארגנת. בעיר אתה צריך להיות יותר הורה דוחף. אני גם לא מכירה פה... אף אחד ממש. אין לי, אין לי את מי לחבר לילדים. אנחנו מזכירים את הבית שגרנו בו, אז אין כאן ממש שיקול כלכלי, אבל זה היה לי מאוד קשה לחזור להיות שוב בסטטוס של סוחרת. גרנו בבית במושב שבע שנים. לפני זה נדדנו כזוג צעיר, בן בתים. עכשיו זה שוב ההרגשה של להיות סטודנט עם ריהוט זמני. כשאת בת עשרים ואין לך ילדים, זה נחמד, וכשאת בת ארבעים עם ארבעה ילדים, זה כבר פחות נחמד. לדבריה, אופק ההישארות כאן הוא שנה-שנתיים. אבל זה גם יוצר ויכוחים פנימיים עם בן הזוג. הוא לא רואה סיבות לחזור. יש כאן עניינים משפחתיים מורכבים. אני יודעת שמצבים כאלו עלולים להביא למשברים בתוך משפחות. אבל אנחנו משתדלים לחשוב ביחד מה נכון בשבילנו, ובמיוחד, מה נכון בשביל הילדים. אם הייתי מאוד אנוכית, אז הייתי חוזרת. אבל יש פה עוד אנשים חוץ ממני, שאני צריכה לקחת בחשבון. המתווה, הבג"ץ שנדחה, וזעם התושבים. יש פה שאלה של שוויון. בחמישה באוגוסט, עשרה ימים לפני המועד שבו הופסק מימון שכר הדירה לתושבי העוטף, פרסמה מנהלת תקומה מתווה חדש שנועד לסייע לתושבים. מענקים באופן מצומצם לאלו שלא רוצים לחזור. המתווה הזה עורר זעם רב בקרב תושבים בעוטף, לא רק בגלל האיחור שבו הוגש, אלא בגלל התוכן. לפי המתווה הזה, תושבים עלולים לאבד את הזכאות שלהם להטבות מס והנחות במעונות יום, מכיוון שהם יהיו רשומים כתושבים שמחוץ לעוטף עזה. המתווה גם אסר על השכרת נכס. כמו כן, לא היה ברור כמה כסף בדיוק תקבל כל משפחה, היות והמענק צומצם ככל שיותר אנשים ביקשו אותו. בכל מקרה, המענק הוא לפי מספר ילדים. כך משפחה עם שלושה ילדים מקבלת 5,500 שקלים. מסכום זה מקוזז 10% עבור מה שמכונה השתתפות עצמית. תושבים מעוטף עזה, בעיקר מהקיבוצים, מפלסים, ארז ונירעם, הגישו בגץ כנגד המתווה, אך הוא נדחה. לפני כן המדינה עשתה תיקון אחד. הכניסה לתוך המתווה לרווקים עד גיל 26. כמו כן, המתווה מחייב הצהרה בפני רשויות הרווחה ולקבל טיפול נפשי, דבר שגם אותו לא במיוחד אהבו. המדינה אומרת, קחו 3,600 שקלים עבור ילד אחד לחודש, כדי לשכור בית במקום אחר ורק לעשרה חודשים, ואל תתלוננו. אומרת רונית מידן ממפלסים. וכמובן, שאסור לכם להזכיר את הבית במפלסים בשנה הזו. עד שמנהלת תקומה הציעה את המתווה, היו משהו כמו 90 משפחות שהתכוונו לו לחזור. ברגע שהוצא המתווה המביש, אנשים הבינו שזה לא ריאלי, והחליטו לחזור. בשבוע שעבר היה המועד האחרון שבו אפשר היה להגיש טפסים לבקשה לקבלת תמיכה. כאמור, לפי נתוני מנהלת תקומה, כ-500 בתי אב הגישו בקשה לתמיכה לפי מתווה זה. בשלב זה, עדיין אין בידי תקומה התפלגות לפי יישובים. לדברי עורך דין אדוארדו וסר, מי שייצג את התושבים שעתרו לבג"ץ, הפסיקה כן השאירה פתח לעתירה נוספת. מצומצמת יותר, בנוגע לשלושת הקיבוצים הסמוכים ביותר לגדר, מפלסים, ארז וניר עם, ושאלת השוויון אל מול יישובים כמו סופה, ניר יצחק או נתיב העשרה, שתושבים שלהם יכולים לשהות מחוץ לעוטף בשלב זה עד סוף אוקטובר. יש פה שאלה של שוויון, אומר וסר. שלושה יישובים שמכריחים אותם לחזור, לעומת תישובים אחרים שאותם לא מכריחים ומקבלים הטבות. מה ההבדל הגדול בין מפלסים לנתיב העשרה? הרי אלו קביעות שנעשו בצורה שרירותית. בסופו של דבר, גם אין הבדל בין מפלסים לכפר עזה, חוץ מהמזל הרע שהיה לכפר עזה בשבעה באוקטובר. אבל כיום, ביטחונית, הם בדיוק אותו מצב. אפילו קרוב יותר לגדר. האזנתם לכתבתו של שוקי שדה מתוך גוף התחקירים שומרים. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת.